הצלחה. בילי, בתור עובדת סוציאלית במגדלי הים התיכון, את בטח תסכים איתי שכל עניין תהליך קבלת ההחלטה של המבוגר לעבור לדיור מוגן הוא לא פשוט. מאוד לא. מאוד מורכב. כל מעבר, אנחנו יודעים בחיים, לגן, התחלה של צבא, נישואים, אלה מצבים שמפירים את האיזון הקיים, פוגעים בשגרה, פוגעים בסדרי עדיפות, ואדם מטבע הדברים נוטה לדכדוך, לבלבול, לאיזה תהליכי אבל, עד שמחדש הוא מסתגל ויוצר איזון חדש. ביתו של אדם הוא מבצרו, אנחנו אומרים, ואכן זה לרוב האנשים, הבית הוא המקום הכי יציב, הכי בטוח, הכי מחובר לשורשים, יש בו את האינטימיות, וכשאנחנו מדברים על זקנה, זקנה שהיא תהליך כל כך מלא בשינויים, הבית הוא כמעט הדבר הכי מוכר והכי יציב, ולעזוב דבר שכזה בהחלט הוא דבר מאוד מאוד מורכב. אני מסכימה איתך. אוקיי, ונניח ונתקבלה ההחלטה. אוקיי. איך בוחרים לאיזה דיור מוגן? נכון. הקבלה היא שלב מאוד מאוד חשוב. השאלה באמת, מה מביא את הצורך? מה הבעיה שמתעוררת? אם אדם חי כל חייו בקומה שלישית בלי מעלית, והוא ראה את זה כיתרון שהוא יכול לטפס במדרגות, פתאום לאט לאט זה הופך לבעיה. ואז חשוב לבדוק, אולי לרדת לקומה ראשונה, אולי ללכת לבית מעלית, אולי לעבור כבר יותר קרוב לילדים. זאת אומרת, מתחילים לבדוק יותר אלטרנטיבות, כשאולי אחת מהן היא גם לבחור בדיור מוגן. עכשיו, כשאני מגיעה נניח לאחד מבתי דיור המוגן, נכון. האם הדייר המבוגר, נגיד ההורה שלי, יכול לקבל קצת אינדיקציה עם הדיירים האחרים? זאת אומרת, אין ספק. יש מפגש ביניהם, הוא יכול לשמוע מה דעתם? אין ספק. ברגע שהוא מגיע מעבר לצוות שמטפל בנושאים האדמיניסטרטיביים, בחוזה, כן. מיד מישהו מהרווחה, ובדרך כלל עובדת סוציאלית או אם בית, מלווה אותו בתהליך. מעבר לזה שנושאים לו איזושהי היכרות עם המקומות, עם הבריכה, עם הפארק, עם החדר קלפים, עם הקפיטריה, מיד גם משדכים לו במרכאות את האדם הנכון. אולי זה שמדבר את השפה שלה, אולי זה שבא מאותו רקע, אותו סטטוס, אולי אותה עבר משותף. אנחנו גם מביאים אותו לראות דירות של אנשים אחרים, כי הפחד הזה לעזוב את הגדול ולעבור למשהו קטן, איך מסתדרים? אז כשהוא רואה דירה יותר קטנה משלו, איך כל כך יפה עיצבו אותה, הוא מקבל טיפים, מה לא לקחת, מה כן חשוב לקחת, איך אנחנו מדברים איתו. זאת אומרת, יש הרבה מאוד שיחות של עובדת סוציאלית איתו בתהליך הזה, לתת מקום לרגשות, לספקות, לאמביוולנטיות, לכל רשת הרגשות טוב, אז שיהיה בהצלחה לכל המחליטים. תודה רבה.